שלום רב לכם. קו פתוח על המחאה החברתית. מיד נשאל אם התמונות הקשות שראינו השבוע מבשרות את ההתעוררות המחודשת של המחאה בגרסה חריפה ונחושה יותר ונחמדה הרבה פחות. אתם מוזמנים להצטרף לאורחים שלנו כאן באולפן, מנחם לזר, מנכ"ל פאנלס פוליטיקס. שלום לך. שלום. שלום גם לאורן פסטרנק, ממובילי המחאה החברתית. שלום. ואיתנו גם אלי חזן, חבר בפורום צעירי הליכוד ומרצה במרכז הישראלי להכשרה פוליטית. לפני שנדבר, בואו נשמע דברים שנאמרו כאן במליאת הכנסת ביום רביעי השבוע. על המחאה החברתית, הדיאלוג היה בין חברי הכנסת, חלקם גם חברי הקואליציה. הנה. הם רוצים מחאה לשם מחאה, לשם מחאה, לשם מחאה. הם רוצים להפוך את כיכר רבין לכיכר תחריר ולהפיל את השלטון. דפני ליף וחבריה מהשמאל הקיצוני לא מייצגים את הציבור. מזה חברת הכנסת מירי רגב פוחדת בדיוק, כי זה הדור שלא רוצה יותר לסבול ולא רוצה לסבול קפיטליזם חזירי של הליכוד שלך. מזה את פוחדת, בגלל זה את קוראת להם כאילו מחאה. זה לא כאילו, זה מחאה אמיתית. בשביל אוהל כזה צריכים 8 שוטרי יסם לקפוץ עליה, לקרקע אותה לקרקע, לגרור אותה. מה, היא נסעה על גופה חגורת נפץ? כל מי שהרביץ צריך לעמוד לדין בן ארי. חבר הכנסת, יואל. חבר הכנסת, אנא מכן. אני... דפני ליף. בבקשה. אתה דברי אחר כך, תעני לי. פעיל ימין שזה היה. היו יורים? כן, אלה התמונות הקשות מהכנסת. כמובן, אורן פסטרנק, מחאה לשם מחאה? החלטתם לשבור את הכלים ואת החלונות ראווה וכל מה שבא בדרך? אני חייב להגיד באמת המון תודה למירי רגב, שזו השנה השנייה ברציפות, שהיא מחיה מחאות, מופע אימים נוסף של חברת הכנסת הזאת, שבוחרת שוב לתקוף את הפעילים ואת האנשים. ואגב, אני לא שמאל קיצוני, אני סטודנט, קצין במילואים, כמוני יש עוד אלפים בכל הארץ שיוצאים למחאה. המחאה הזאת היא על עתיד המדינה, על דיור, על חינוך, על רווחה, והייתי מצפה מחברת כנסת שקוראת לעצמה ומתעקשת שהיא תיקרא חברת כנסת, שתטפל בנושאים שממשלת נתניהו רומסת. ובסוף שבוע האחרון ראינו לא רק רמיסה של הדברים האלה, אלא גם רמיסה של חופש הביטוי, רמיסה של הדמוקרטיה. לקחת את דפני, אישה יקרה שנלחמת כבר שנה על החברה שלנו, ולתפוס אותה 10 יסמניקים, להפיל אותה לרצפה, לא לתת לנו לעשות הפגנות, לעצור 89 עצורים, 1% מהמפגינים, זה מקביל למצב שבו ב-400,000 מפגינים, 4,000 אנשים טוב, יעצרו. טוב, המקבילה הזאת היא לא לגמרי מדויקת, אבל גם מפכ"ל המשטרה אמר שפה הייתה אלימות לשם אלימות. לא, עוד פעם, אנחנו אמרנו בכל מקום, אנחנו מגנים כל פגיעה ברכוש, מי ששבר את זה, זה לא לרוחנו, אנחנו מגנים כל דבר כזה. אבל הפגיעה שהייתה בבני אדם היא גם לא בסדר, מכיוון המשטרה והאלימות שהפעילו זרועות השלטון, המשטרה והאנשים של חולדאי, כולל פקחים שלא בסמכות הפעילו כוח, הדבר הזה הוא דבר שלא יעבור במדינה דמוקרטית. גם העובדה שמתקשרים וחוקרים פעילים חברתיים בטענה שהם הולכים לעשות בלגן או אנרכיה, אני רוצה לשאול אותך, אני אנרכיסט? אנחנו אנרכיסטים, אנשים שבמשך שנה עשו את המחאה החברתית, והנה אנחנו רואים בתמונות את דפני בדיוק, מחאה חברתית הכי גדולה, הכי יפה בהיסטוריה. בוודאי שהייתי שם. עושים את הדבר הזה, נלחמים, ואני מצפה מחברת כנסת להגיב לדברים, לטפל, כאשר אנחנו רואים גם בדוח בנק ישראל, הפערים החברתיים עולים, אנחנו עומדים בפני קיצוצים בתקציב, עומדים בפני גזרות, ובמקום זה ראש הממשלה שלנו מדבר על ברווזים איראנים. מדבר על עוד כל מיני דברים, כן. אני חושב שהוא כבר מכין את התירוצים לקראת כישלון המחאה החברתית. זה לא מחאה חברתית, זה מחאה של אנרכיסטים. למה? אני אגיד לך למה. הוא אנרכיסט? תגיד, זו מילה חדשה שניתה בליכוד, אנרכיסט, לכל דבר להגיד אנרכיסט. זאת מציאות, כמו שאתה רואה, זאת מציאות. הדבר שביבי הכי מפחד ממנו זה אוהלים ושמאלנים אנרכיסטים. זאת מציאות, נתניהו לא מפחד מזה, ראש הממשלה לא מפחד מזה. אנחנו פשוט יודעים שאתם לא מפגינים עבור בנק חברתי, אתם לא מפגינים נגד הוועדים הגדולים, אתם לא מפגינים כנגד כל העוולות. תראה, הרי למה התחילה המחאה החברתית שנה שעברה? בוא תספר לי אתה, בתור אחד. אני אגיד לך, כי גם אני שותף לה. וגם okay. אותי מטריד מה שקורה פה, כי מבנה המשק הישראלי הוא כל כך מעוות עקב התפתחויות היסטוריות לאורך השנים. עד שבאנו, אנחנו רוצים לתקן את זה. מה עושים בצד שלך? מגנים על הוועדים הגדולים, יוצרים ברית עם אופר עיני, עם ההסתדרות, ככה אי אפשר לשנות. מצד שני, בוא תסתכל מה בליכוד עשו, מה הממשלה הזו עשתה. הרפורמה בסלולר, רפורמת שישינסקי,
אתה רוצה שאני אמשיך? לא נסיים עם זה. אלי, הדברים האלה הם פסיק, הם אפילו לא קצה הכחון. גם ועדת טרכטנברג, שנתניהו ביום, רק אם אני אסיים, שנתניהו ביום שהוא קיבל את הדוח, אמר, זו מהפכה של ממש, כאשר שום דבר כמעט לא יושם, למעט חוק חינוך חינם מגיל 3, על זה אנחנו מפרגנים, וגם הוא בעל קיצוץ בדברים אחרים. בנוסף, אנחנו רואים לא רק זה, אלא חקיקה אנטי-דמוקרטית בחורף הזה. סתימת פיות, חקירת פעילים חברתיים, ולא מדובר פה בפושעים, מלך הארץ. אני דווקא הייתי רוצה להסיט את הדיון ולומר לך משהו אחר. אתם תמיד רוצים להסיט את הדיון, זה בעיה. בוודאי, כי אתה עוסק בדברים שהם לא נכונים, ואני אגיד לך למה. אבל הם מאוד נכונים. אני אגיד לך למה. אתה לא נמצא בשטח ומרגיש את זה, בוא נפתח את הדיון. אף אחד לא ישתיק אתכם. ברור שאם תעשו דברים בתיאום עם משטרה, בהתאם לחוק, אז זה ראה אחרת. תסתכל איך זה נראה. לשבור חלונות, לירוק על שוטרים. אבל זה ספין. זה מה שעובד. עכשיו הייתי רוצה להדגיש עוד משהו. זה ספין לשבירת חלונות. שים לב, שים לב מה קורה לכל אורך השנה האחרונה. מדברים על ההתנהגות של המתיישבים ביהודה ושומרון. שים לב איך עבר פינוי גבעת האולפנה, ללא שום אלימות. אחריות של המתיישבים. מה שאומר שכשהמתנחלים רוצים הם יכולים. כלומר, במקומות אחרים הם כנראה החליטו להיות אלימים. השאלה איך אתה יוצא דה הומניזציה. אם אתה הולך על המשוואה הזאת, אז בוא נלך על מה שהיה בעמונה ומה שהיה בכפר דרום היה בעוד מקומות. אגב, אני לא טוען שלא. זאת אומרת שאם הם יכולים להתפנות בשקט, אז גם הם יכולים. אז כנראה בהחלטה הם יכולים להיות אלימים. אני מדבר פה על תהליך, מה שאמרת, אני מסכים איתך. אני מדבר פה על תהליך של דה-הומניזציה שנעשה למתיישבים מצד אחד, שהוכיחו התנהגות דמוקרטית, שנייה, התנהגות דמוקרטית לעילה ולעילה, ואני מדבר על הנופת צופים, כמו שתיארו אתכם, בגורמים ניכרים בתקשורת, ואנחנו רואים מה המחאה הזו. עכשיו הטענה שלך נגד התקשורת או נגד המחאה? אגב, לא נגד התקשורת, לא נגד התקשורת, נגד גורמים מאוד מסוימים בתקשורת. עכשיו, לא נגד המחאה, אני בא ומבקש להפנות את המחאה. אם אנחנו פותחים את ישראל היום, אז אנחנו רואים שבישראל היום מחבקים ומלטפים את המתנחלים, גם כשמתנהגים לא יפים. אבל אנחנו לא בנויים רק מישראל, יש את הארץ, יש את ידיעות, יש את ערוץ 2. רגע, ישראל לא מאזן את כל השאר, זה מה שטוח. אני אאפשר לך, אבל קודם כל, מנחם, שאלה ראשונה בסקר שלך, בנוגע למחאה החברתית. שאלה שאנחנו בדקנו אותה לאורך כל השנה האחרונה, ואנחנו ראינו שהציבור תמך ותומך בחידוש המחאה או בקיומה של המחאה החברתית. גם הפעם, 63% מהישראלים אמרו לנו, אנחנו תומכים בחידושה של המחאה החברתית, 27% אמרו שלא. זה נתון מעט נמוך יותר ממה שקיבלנו לאורך השנה האחרונה ובשנה שעברה. מה אומר הציבור על השינוי בעקבות המחאה של הקיץ הקודם? איזה שינוי התחולל? רוב הציבור אומר שלא התחולל שינוי. 59% אומרים מצבנו, מצבה של מדינת ישראל נשאר כפי שהיה, 59%, 22% אומרים לרע, 16% לטובה. למעשה, הציבור אומר לא חל שינוי. שום דבר לא קרה מאז הקיץ שעבר. עכשיו אריק מירם מצטרף אלינו, שלום לך. שלום וברכה. מה אתה חושב? אני חושב שהמחאה בשנה שעברה לא הייתה ממוקדת, לכן לא עבדה. לא הייתה ממוקדת, יש לך איזשהו מיקוד מסוים שהיית רוצה או שאתה חושב שצריך לפעול בכיוון שלו? אני אמשיך בקו המחשבה שלי. כן. היו רק מילים ומילים וכל אחד משך לכיוון אחר. אני חושב שצריך להמשיך את המחאה על רקע פוליטי. תסביר. לא ברחובות ולא בניפוצי זכוכיות בלי אלימות, אלא דרך מלוכדת ואפילו מפלגתית. כלומר איך? כלומר 30% יושבים על הגדר. עכשיו ה-30% האלה הם מהווים את המפלגה הגדולה ביותר במדינה. אם הם יתאחדו ויצביעו, יעשו מפלגה או יצטרפו למפלגה וידברו במחאות בחברתיות בכיכרות הגדולים במדינה, בכל כיכר בעיר אחרת, ולא על ידי אומנים בלבד, אלא נאומים פוליטיים, אני חושב שהם יצליחו. אתה היית חלק מהמחאה? אני, למרות שאני בן 70, הייתי חלק. יצאת לרחובות. גם השנה הזאת אתה חושב שאתה תצא לרחובות? אני אצא רק אם לא יהיו אלימות ויהיו מחאות פוליטיות במרכזים גדולים במדינה הזאת. כלומר, הניסיון כאילו לא לצבוע את המחאה הזאת בצבעים פוליטיים, שהיא לא שייכת למפלגה כזו או אחרת, הוא ניסיון שלא צלח. אתה אומר, זו מחאה שצריכה להציב אלטרנטיבה לשלטון בתחומים מסוימים. זה בתחום הכלכלי, בתחום החברתי, אולי גם... הם לא מבסוטים מהחמאה. גם אני לא. אני פנסיונר. אני לא מבסוט ממה שנעשה עכשיו בארץ. יוקר המחיה גבוה,
קצבאות שלנו לא עולים במקרה שלי. כן, אז עכשיו תש... מה שקורה, הם צריכים 30% על הגדר, 30% זה 400-500 אלף קולות, שזה המפלגה הכי גדולה בישראל. אם הם יצבו מפלגה של המחאה, לא חשוב איך קוראים לה, ג'מבלולו, הם ייכנסו לכנסת ושם הם יכולים לשנות. אז אני ככה בנקודה הזאת אני אפנה לך, אריק, תשמע. אומרים לך, בוא תהיו, אורן, סליחה, אומר לך אריק, בוא תהיו יותר קונקרטיים, בוא תהפכו, תמנפו את העניין הזה לכל פוליטי, ואז יצטרף אדם כמו אריק מרמלה, שימצא בכם איזושהי כתובת. אריק צודק, ואריק, אני מקווה גם שנראה אותך עוד בהפגנות הקרובות, כי כמו אריק יש הרבה חבר'ה מעל גיל 70 בהפגנות. המחאה הזאת פוליטית. תמיד הייתה פוליטית, שאתה מחליט איזה משחת שיניים צחצח בבוקר, זה החלטה פוליטית. כל דבר שאנחנו עושים, שאתה מדבר על אג'נדה חברתית, שאתה מדבר על דיור, דיור ציבורי, על שינוי סדרי עדיפויות, על דיור ברסגל הצירים. אבל היה ניסיון לעשות את זה מין מחאה כזאת של כולם כולל כולם, שגם הליכוד שם וגם קדימה שם. אורית, אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת. המחאה הזאת הייתה תמיד פוליטית. אבל השנה, נכון, אנחנו מפנים וקיבלנו הרבה תגובות. דווקא בנושא הזה, אתה לא תאהב לשמוע את זה, אלי, אבל שהיא צריכה להיות מופנית כלפי ראש הממשלה והשרים האלה, הם אלה שבסוף נותנים את הדין. מה, ליכודניקים, אז אני אשאל אותך, ליכודניקים כולם מבסוטים מהמצב הכלכלי? בוודאי שלא, אבל אני לא מבין למה תולים את זה רק בממשלת ישראל. ממשלת ישראל היא אחראית, אלי. ראש הממשלה הוא הקברנית הפוליטית, הכלכלית, סליחה. אז תמתיני שנייה, ואני אסביר לך. שכחתם את המושג אחריות לצערי, גם תיתן לי להשיב, אחריות. עכשיו אלי. בבקשה. מי ששולט עדיין במשק, עדיין זה ההסתדרות. תסתכלו איך הוועדים הגדולים שותים. זה לא רציני. למה לא רציני? אני רוצה לשאול אותך. אני אגיד לך למה זה לא רציני. מבקשים להפריט את הנמלים. אני אתן לך את הדוגמה הכי קטנה. מבקשים להפריט את הנמלים. לא נותנים לעשות את זה. מי מגן על הנמלים? מקודם ציינת לטובה. מי מגן על הנמלים? רגע. מי עושה את זה? אלי, אבל אתה ציינת לטובה את השר כחלון. בוודאי. שעמד מול ענקי התקשורת, כל בעלי החברות הסלולריות. לא בכדי ביקשו תהיו כחלוניסט. אוקיי, אז אם הוא יכול שם, אז הוא יכול גם במקום אחר. זה לוקח. אלי, 350 אלף עובדי קבלן, שמעת שההסתדרות דואגת לסביבות שלהם? מי עצר את עובדי הקבלן? מי עצר את התופעה הזו? באמת, באמת. מי מנציח אותה? יש לי שאלה. גם אני לא בעד תופעת עובדי הקבלן. תאמין לי, הייתי מאבטח, אני יודע מה זה. יש משפט שנתניהו מאוד אוהב, אל תבלבל אותי עם העובדות. אבל מ-96, מהרגע שנתניהו ראש ממשלה, כל השירותים הציבוריים טעות, עוד שקר. עוד שקר. ההפרטות התחילו בתקופת רבין, אתה יודע את זה טוב מאוד. ולא בכדי. אני יכול לסיים. אל תשקר. אני ממש לא משקר. אתה מביא פה שקרים. אגב, האחרון שקרא שקרן, הצטרף לממשלה של נתניהו, אז זה בכלל כל המושג שקרן. אבל זאת מציאות. הבאת עכשיו עובדה שהיא לא נכונה. ההפרטות לא התחילו בתקופת נתניהו. הם התחילו בתקופת רבין ואף לפני כן, ולא בכדי. מאז 96. השיטה כשלה, אתה צריך להבין. אוקיי, אמרת את שלך. מאז 96, כאשר נתניהו מתוכם יותר מחמש שנים ראש ממשלה, ושר אוצר שלוש שנים, ושר חוץ, ובקבינט ובהנהגת המדינה, השירותים הציבוריים והחברה הישראלית, כולל הריכוזיות במשק, כולל הקפיטליזם החזירי שאוכל כל פיסה אצל מעמד הביניים ואצל השכבות המוחלשות, מעמד האוהלים, מעמד שנוצר השנה. זה לא קפיטליזם, עוד שקר, אין פה קפיטליזם, זה הטעות שלך. אין פה קפיטליזם, נכון? אין פה קפיטליזם, היה פה קפיטליזם, זה נראה אחרת. אין פה שוק חופשי, אתה צודק לחלוטין. לפחות על משהו אחד אנחנו מסכימים. אני רוצה להתייחס לזה. אז אל תגיד קפיטליזם חזירי, כי אין פה את זה. רק לגבי מה שאריק אמר, אני מסתובב הרבה בארץ, ויש המון דרישות לזה שתקום תנועה רחבה, אני לא יודע, מפלגה כרגע שתאחד באמת את מה שנקרא, אני קורא לזה לפחות ככה, מעמד האוהלים. מעמד שמכיל יותר מ-90% מהחברה הישראלית, שלצערי, אלי לא מבין את השינוי התודעתי שנעשה פה. לגבי הנושא של... על איזה פלטפורמה יסכימו? כלומר, מה יהיה הבסיס, המצע, גם בקרב כל אלה שהצטרפו, כל ארגוני המחאה השונים, כן. יש מחלוקות מאוד גדולות. אז אחד רוצה לשים את הדיור במרכז, אחד רוצה את יוקר המחירים, אחד רוצה את התחרות, כל אחד רוצה משהו אחר. אני חייב להגיד לך שבשבועות האחרונים יש הרבה אחדות בין הרבה ארגונים לגבי, במיוחד לאור מה שקרה בסוף שבוע, לגבי המסרים עצמם. כולם יודעים את הדברים. אני חושב שגם, את יודעת, אומרים הרבה, מה אתם רוצים? אתם לא ממוקדים. העם רוצה, אני, העם רוצה כל מיני דברים. העם רוצה כל מיני דברים, אבל אני חושב שאין, אבל רואית, אני חושב שאין ילד במדינה כיום שלא יודע מה המשמעות של צדק חברתי. הניסיון כל הזמן לעשות הפרד ומשול ולהגיד, רגע, תתמקדו בדיור. אגב, זה התחיל מנושא הדיור, תתמקדו בדבר הזה. יש היום הרבה אחדות, ואגב, אני קורא בהזדמנות הזאת להרבה מהארגונים ולהרבה מהאנשים להתאחד גם ביום שבת הקרובה, להפגנה שאנחנו עושים בתל אביב, בחיפה, ויש הרגשה כזאת בשטח. אוקיי, okay, ישראל מבת ים מצטרף אלינו, שלום לך. שלום מורית. אתה חלק מהמחאה?
אורית, כן. אני, תשמעי, אני מהמרכז. אני אדם לא, לא מצד השמאל ולא מצד הימין. כן. אני רוצה להגיד לך, אני רואה כל יום בטלוויזיה, כל יום התקשורת מדברת על המחאה. נמאס לנו לשמוע על המחאה. למה? הזאת. אני נגד חידוש המחאה. למה? אני אגיד לך. רגע, תני לי. תראי, זו מחאה פוליטית. נו. זה ברור, זה שקוף, וכולם יודעים את זה, אנשים לא טיפשים. אוקיי. כל השמאלנים הם שותפים לעניין הזה, זה שקוף. נו, אז, אז זה, בסדר, זו מדינה דמוקרטית זה, עדיין. זה מזיק למדינה. תני לי, אורית מותק, שמי, אני כמו... מותק, אבא, בסדר. תני לי שנייה. כן. אני כמו אבא שלך. אוקיי. זה הכל צביעות. עכשיו אני רוצה להגיד לך, הם 2% במדינה. ה-2% הזה עושה רעש יותר מאשר 98% במדינה הזה. בעזרת התקשורת. אז אסור להם למחות? לא, ש... זה לא מחאה. אז מה זה? שאנחנו החלשים עשינו מחאה, רצו לתלות אותנו, רגע. אותנו לבתי סוהר. יכול להיות שזה לא היה בסדר, הם, אבל... הם התקשורת והפרקליטות... הם יחד. אז רגע, ישראל, אז תסביר לי משהו. אז צריך לשלוח שוטרים, פקחים, כל מי שרק יכול, על מנת למנוע מהם להסתובב ברחובות, להפגין, להציב אוהלים ולהביע את דעתם? מה צריך לעשות איתם? תשמעי, הם באו, הפעם הם באו בכוונה, הם ראו שאף אחד לא מתייחס אליהם הפעם, הם באו בכוונה לעשות צרות, לעשות רעש, בשביל שיתחילו להתייחס אליהם הנה, עוד הנה, אותם. הנה, אז אורן ישיב לך. העם כבר הכיר אותם, ידע מי הם. הם, מי שמנהל אותם זה חדש ומרץ וכל השמאל שיש לו כסף. הוא תומך בהם, הם מקבלים כסף, בצע כסף כל זה. ישראל, ישראל. ישראל, אורן רוצה לדבר איתך. אני רוצה לשאול אותך משהו. אני רוצה לדעת מאיפה הכסף הזה שאני אמור לקבל, כי לא קיבלתי לא מחדש, לא ממרץ, לא מהקרן החדשה, שאגב אני לא חבר באף אחד מהארגונים האלה. אני קצין במילואים, סטודנט, עובד, לומד ומשלם מיסים. אז אולי הגיע הזמן, הוא שומע אותי? דפני ליף, שתלך תלחם בשביל שכונת התקווה. דפני נלחמת בשביל שכונת התקווה. אני הייתי בשכונת התקווה, אנחנו מסתובבים בכל הארץ. יש היום אגב צעדה שאתה מוזמן עליה, שאת בין מרכז רוטשילד לדרום תל אביב. אתה שומע אותי ישראל? אגב, אני בבת ים במקור. אני חושב שכל הדברים האלה, ואני לא יודע איך אתה קורא למיליון ישראלים שיצאו בקיץ, ותמיכה של למעלה מ-70% בכל סקר, איך אתה קורא לזה, 2%? הם כן. לא יצאו בשבילכם, הם יצאו בשביל לראות... מה זה בשבילנו? הם יצאו בשביל עתיד המדינה. זה מאבק על עתיד המדינה, על מה אתה מדבר? אני לא אוכל קלוק שזה. טוב. אני אדם רגיל, אני, זה כבר, כן. אני מתפוצץ, אני רואה את זה בטלוויזיה, בשביל זה עליתי לדבר. טוב, ישראל, אמרת את הדברים. בוא תצטרף. ישראל, הדברים שלך הובנו לחלוטין. בטח לחלוטין. זה שמאל קיצוני שרוצה להזיק למדינה. קיצוני, איום קיומי על המדינה. להזיק למדינה בכל העולם גם. טוב. ממאס כבר לראות את זה ולשמוע את זה. אוקיי, ישראל, אני מקווה שלא תכבה את הטלוויזיה, כי אנחנו מדברים על זה קצת. אני רוצה להגיד שהם מזיקים למדינה, הם לא מועלים למדינה. ישראל... אם הם היו מועלים למדינה, הייתי הולך גם יחד איתם. אוקיי, ישראל, נקודה. תודה רבה לך על הדברים, ותודה שעלית לשידור. מנחם, בוא נדבר רגע על האלימות, תזכרי את זה גם ישראל. האלימות הזאת יצרה הרבה אנטי נגד המחאה החברתית. נכון, נכון. הציבור אומר שהאלימות תפגע במחאה החברתית. הוא לא רוצה לקבל את המחאה כמחאה אלימה, אבל מה שאנחנו שאלנו, הטענה הזאת שהמחאה הזאת מובלת על ידי ארגוני שמאל, היא בעצם פוליטית במובן שהיא באה להוריד את הממשלה הזאת, את העומד בראשה, זאת טענה שנטענה מתחילת המחאה בקיץ שעבר. שנה שעברה הציבור לא קיבל את זה. שאלנו את זה, אמרו לא, המחאה היא מחאה עניינית, היא מכוונת לנושא החברתי לשפר את המעמד. הפעם, יכול להיות שזה מוקדם מדי, כן. יכול להיות שזה בגלל מה שקרה במוצאי שבת, הפעם הציבור אומר, 52% אומרים כן, המחאה הזאת היא מחאה פוליטית, היא מכוונת להוריד את הממשלה הזאת, את העומד בראשה, 39% אומרים זאת מחאה עניינית, וגם הצבעים רגע, של זה, מישהו... רגע, זה משהו אחר, זה המעבר לפסים אלימים, עלתה כן. שם שאלה אחרת, אבל אנחנו מדברים כרגע על השאלה... כרגע, אני חושב שאולי זה השינוי הגדול במה אוקיי. שקרה לא, עכשיו. גם... בשנה שעברה, שאנשים אמרו, אנחנו תומכים במחאה, זה היה מכל הזרמים, מכל המינים, מכל הגוונים, למעט מחנה אחד, המחנה הדתי-לאומי, הוא לא נטל חלק המחאה, ימין ושמאל, ליכוד ועבודה, כולם היו בעד המחאה. נכון לעכשיו, אני רואה את השינוי בדבר הזה,
המחאה הזאת נצבעת כרגע בצבעים פוליטיים, וגם העמדות של האנשים כרגע מוכתבות מהזיהוי הפוליטי שלה. וצריך לומר שבימין בגלל זה עושים דה-לגיטימציה למחאה הזאת, ומנסים לצבוע אותה בעיקר בצבעים אלימים. לא, לא בעיקר. א', חשוב, שאלת אותה אם יש להם זכות דמוקרטית, בוודאי שיש להם זכות דמוקרטית. זה לגיטימי בעיניך? בוודאי. אגב, זה בדיוק, צריך להבין. זה בדיוק כמו שהליכוד השתמש במחאת המילואימניקים על מנת להפיל את קדימה. אז אני אשאל אותך את השאלה. זה לגיטימי, אבל אנחנו אומרים, בואו תהיו גלויים. האם אתה מוכן לומר שגם, למרות שהמחאה הזאת היא בניגוד לדעתך ובניגוד לתפיסת עולמך, צריך לאפשר להם לחזור לרוטשילד ולא להפעיל נגדם כוח. בוודאי. ולא לשלוח... זכות אלמנטרית. ראש הממשלה שלנו לא חושב כמוך. אני חושב שאתה טועה. נתניהו דמוקרט, המציאות מוכיחה את זה. דמוקרטיה על פי נתניהו זה לא דמוקרטיה אמיתית. די, כבר תפסתי אותך עוד משהו. בוא תחשוף את השקרים, בוא נחשוף את זה. אתה טענת, הנה, למשל הבאתי לך, הפרטות לא התחילו בתקופת נתניהו ב-96. הם התחילו לפני כן, הם המשיכו בתקופת ברק, שלטון שמאל, לא יעזור. תגיד לי, חקירת פעילים חברתיים. וסליחה, לא סיימתי, בין 2006 ל-2009 הייתה ממשלת קדימה עבודה, זה ממשלת שמאל, נתניהו היה באופוזיציה, סירב להצטרף לממשלת השמאל. מי נתן גיבוי לטייקונים? לא אנחנו, אתם נתתם. מי חבר של הטייקונים? לא אנחנו, אתם. אתם תפסיקו לעשות את ה... התדמית הזאת, כאילו אנחנו חברים של הטייקונים. אנחנו יותר עממיים מכם, אל תשכח את זה. קודם כל, זה לא אתם ואנחנו, באמת אני מזמין אותך להצטרף למחאה. במקרה שלך זה כן אתם ואנחנו. תלמדו על מה למחות, אתם לא יודעים על מה למחות. אתם מאבדים את המחאה. להגיד אתם לא יודעים על מה למחות ולקבוע, זה כנראה אי הבנה של המושג דמוקרטי. בדמוקרטיה אתה מוחה על מה שאתה רוצה, כל עוד זה בגבולות החוק. ואני חושב שהליכוד ונתניהו, כאשר זה בנקודות רגישות, וזה פוגע בנקודות שבעייתיות לשלטון הזה, הוא אומר, אתם תמחו לפי הגבולות שלנו. שמעתי אתמול את חבר הכנסת מיכאל בן-ארי, הייתי בדיון בכנסת, הוא אמר, אני קושר, עוד שקר, הוא אומר דברים שמירי רגב, עוד שקר, אפילו לא חברים בקואליציה, עוד שקר. הוא אומר, מה שמירי רגב אומר, מה שאקוניס אומר, הוא אומר בצורה ברורה, זה בני הנוער שאנחנו רוצים שימחו, סליחה, השלטון יקבע איך בני הנוער ימחו, אני נתתי את שלי למדינה כמו עוד הרבה אנשים שבאים להפגנות, אנחנו אלה שנקבע את עתיד המדינה, אנחנו הדור, אנחנו מבחינתי, אנחנו דור תשח, ותסלח לי, עם כל הדברים והדמגוגיה והספינים האלה, שהליכוד אומר במשך כל כך הרבה זמן, הוא לא יקבע לנו את גבולות המחאה. המחאה הזאת תהיה, תחזור, ובשבוע הבא גם קמים עוד אוהלים במודיעין, בראשון, אפרופו שאתם קוראים לזה מחאה תל אביבית, זה מחאה של כל המדינה, והגיע הזמן שהליכוד, והגיע הזמן שראש הממשלה, והגיע הזמן שראש הממשלה, והגיע הזמן שראש הממשלה, והגיע הזמן שראש הממשלה שלנו יבין את זה. יש גם ליכודניקים, תתעורר, יש גם ליכודניקים שבאו לרוטשילד בסוף שבוע. תל אביבים יוצאים סוף סוף מבואה, גם על זה אתה רוצה להתלונן. שנים אמרו שתל אביב היא צודקת. תל אביב היא מדינה בזכות עצמה. נכון, אני מבקש רק ממך דבר אחד. תמחה נגד הבעדים. טוב, רגע, יהיה לך עוד משפט, אבל יש לנו צופה. להפסיק לקרוא לנו אנרכיסטים זה בדיחה. אתם אנרכיסטים, זאת המציאות. עדיב מהצפון עכשיו מצטרף אלינו. שלום לך. שלום לכולם, אני... לאיזה צעד אתה שייך? עם מי אתה מזדהה פה? אני מזדהה עם זה שאני בסוף החודש לא מצליח לגמור את החודש כמו שצריך. הנה, אתה רואה שניהם מסכימים איתך. מהנהנים ואומרים לך יופי. זה שאנשים מסכימים זה טוב מאוד. אני לא רוצה לדבר לא על פוליטיקה ולא על שום דבר אחר. אני רוצה רק להזכיר דבר אחד בקשר לפוליטיקה, לגבי מר מופז שהבטיח משהו ואנחנו מחכים להבטחה שלו. שהוא רוצה שיהיה פה רווחה, אני רוצה להזכיר לו את זה, אני אחד המצביעים שלו, הוא מכיר אותי אישית. דבר שני, אני רוצה להגיד שאני ואשתי עובדים, שנינו מתפרנסים, אני גם גמלאי וגם ממשיך לעבוד כדי להתפרנס בכבוד וכדי ללמד את הילדים שלי. אני רוצה לחדר נקודה אחת בקשר לכל המשכורות הגבוהות שאנחנו רואים בטלוויזיה, זה ממש צורם, עם כל הכבוד לכל אחד מה הוא למד ואיך הוא למד ואיפה הוא למד, אבל בשורה התחתונה, אם בן אדם מקבל 50,000 שקל משכורת ואני חי על 5,000 שקל, זה ממש הפער, הוא מאוד רציני, וכדאי מאוד שכל האנשים שמחליטים את ההחלטות שם למעלה, שיחשבו ויבואו יבקרו בבתים, בכמה בתים ככה בפריפריה, או שגם בתל אביב. אני בטוח שיש הרבה אנשים שמתביישים לבוא ולהגיד שאנחנו לא מצליחים לסיים את החודש עם שני בני הזוג עובדים. הנה, אז אלי אולי יתמודד עם מה שאתה אומר פה. לא, אני מעלה את אותן טענות, אני גם מזרח מדינת ישראל. לא, אבל זו מציאות שהממשלה שלך לא מצליחה לשנות. תקשיבי, אורית, הקימו את ועדת הריכוזיות. זה עדיין לא מספיק, אני יודע. אבל לא עומדים מלכת, לא עומדים ולא עושים שום דבר, זה לא נכון. עכשיו, אני אגיד לך מה החשש שלי מהאנשים כמור. החשש שלי שהשיטה הסוציאליסטית
תחזור, לא, אני חייב להתייחס. לא, להתייחס לדברים של עדיף, הוא אומר לך, אני איתו לחלוטין, אני איתו לחלוטין. איך אתה איתו אם אתה נגדו? אבל אני פשוט אומר, המטרות, המחאה... שגם מחבק במשך שנה שלמה, נתניהו אומר, אני תומך במחאה במילה אחת ובעין אחת ובפה אחר, הוא עושה בדיוק ההפך ופועל למגר אותה, ביחד עם ראש עיריית תל אביב חולדאי, ביחד עם עוד ראשי ערים. אבל הוא איש שלכם, הוא איש של השמאל, הוא לא שלהם. המחאה הזאת היא לא סוציאליסטית. הוא נבחר על ידי מפלגת העבודה, אני רוצה להזכיר לך, לא על ידינו. היא מחאה הזאת בדיוק על אנשים כמו הבחור הזה מצפון הארץ, שלא מצליח לגמור, אדיב מצפון הארץ, שאגב מוזמן להפגנה ביום שבת בחיפה, שלא מצליח לגמור את החודש. אנחנו כולנו באוברדרפט, כולנו במצב כזה, כאשר בפועל יש אנשים שהמשכורות שלהם מפי 600 מהעובד הזוטר ביותר, כאשר הוכחנו במשך שנה שלמה שיש כסף, ובינתיים הממשלה מתחילה לממשלה. אבל אמר פה אלי, ככה הזכיר ככה שתי מילים את רון חולדאי, ממש שתי מילים, שהוא איש מפלגת העבודה וזה נכון, והוא האיש שנתן את ההוראה לא לאפשר להציב אוהלים בשדרות רוטשילד, אז כיוון שנגמר לנו הזמן, אז רק משפט אחד על... רון חולדאי הוא לא הסיפור, אבל בדבר אחד הוא לצערי, ואני באמת, הוא בן אדם שלא הייתי נגדו, אבל הוא חבר לנתניהו בשנה האחרונה, לצערי, בניסיון להשתיק את המחאה, למרות שהוא אומר שהוא סוציאל דמוקרט. אורן פסטרנק, אלי חזן, תודה רבה לשניכם שבאתם אלינו. תודה רבה שבאתם אלינו, מנחם לזר. אתה באת וגם תבוא בשבוע הבא. אז תודה רבה גם לך, ואז אנחנו חותמים את המשדר שלנו, שיהיה לכם יום טוב. להתראות. רגע, אל תקרא.